ובכן, דרך אגב, בזמן האוכל התנהל דיון ער בעניין של ירדום אל העיקרים של הרמב״ם, בעניין אמונתו של הרמב״ם בתחיית המתים. היה באמת דיון יפה וער, ובסופו של דבר הגענו למסקנה שהרמב״ם לא האמין בתחיית המתים. ובכן, אנחנו נמשיך. מה? בחיי מתים במאמרו. ובכן, אנחנו נפתח את הסשן השני עם הרצאתו של דוקטור ירון סירי מאוניברסיטת בר אילן. דוקטור סירי הוא מרצה לשפה וספרות ערבית במכללה האקדמית בצפת, וכן מרצה להיסטוריה של ארץ ישראל תחת שלטון האסלאם במחלקה ללימודי ארץ ישראל והארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן. תחומי התמחותו העיקריים הם רפואה של ימי הביניים, צמחי מרפא בספרות הרפואית הערבית של ימי הביניים. היום ירצה בפנינו דוקטור ירון סירי על ייחודה ומאפייניה של רפואת הרמב״ם, ושימו לב שבסוף כותר הרצאתו יש סימן שאלה. המצגת לא עולה, יש שם מצגת אולי. בוא, רגע. לא, אני לא נעלה. לא, לא זה. הנה, מצאתי. בסדר, יופי, מצאנו, לא מחשב. אז כך, אני ברשותכם רוצה לפתוח בסיפור קטן שהראה לי, ממש בדידיה ועובדה, וכך הם הדברים. כמו שנאמר כאן, אני גם מרצה במכללת צפת, ושם כל תלמידי הם ערבים. אני מלמד אותם אסלאם, היסטוריה של האסלאם, ערבית, ספרות הערבית. ובין היתר, בשיחה שאנחנו חוזרים הביתה עם אחד המרצים בממית, סחתי לו ככה קצת דברים שקצת מפריעים לי, ודיברנו על זה שאילו היו חכמי ההלכה של היום קצת מעורים יותר במחקר או בחוכמות החיצוניות, יכול להיות שהיום מצבנו או היחס לדת היה הכל שונה. ואני למשל הסברתי לו שהרמב״ם לא נמנע מעולם ללמוד, והוא אפילו ציטט בחיבורים שלו תמיד, בספרי הרפואה, את גדולי חכמי הערבים, את הרופאים הגדולים. ועודנו ככה מדברים, אני שומע צקצוק מאחורה, צקצוק רם, ואני מסתובב ואני רואה מישהו שמתחזה לאדם חרדי, זאת אומרת לבוש כובע, מגבעת וכל הציציות משתלשלות, ואני שומע אותו מצקצק וכך הוא אומר, השם ירחם, השם ירחם, יהודי עם כיפה, איך אפשר לומר דבר כזה על הרמב״ם הקדוש? הרמב״ם לקח מהערבים את התרופות שלו, התרופות שקיבל ברוח הקודש, לקח מהערבים, השם ירחם, יהודי עם כיפה אומר דבר כזה. הסתובבתי לו, אמרתי לו, תגיד, אתה קראת פעם את בירור שמות הרפואות? הוא הרי מפרט בדיוק, אחד אחד. לא רציתי להתחיל להסביר לו, אבל ראיתי שהבן אדם ממש לא כל כך בעניינים, לכן הבנתי מה, זאת אומרת, הבנתי בדיוק אם יש לי עסק ולא פיתחתי את השיחה יותר. למה אני אומר את זה? כי מסתבר שהבערות הזו היא נחלתם של רבים וטובים, כולל אנשים בעלי השכלה, בעלי תארים, מהם תארים מתקדמים מאוד, שבמשך השנים גיבשו להם איזושהי מין חשיבה שהשימוש בתרופות שהרמב״ם נותן, יש בה איזשהו, נקרא לזה איזשהו ערך מוסף, בשל היותו איש הלכה, איש דת, כנראה שגם הדברים שהוא מביא בספרי הרפואה שלו, יש להם איזושהי סגולה מיוחדת שאין ברופאים אחרים. ולכן יש היום, מה זה היום? במשך השנים לא פסקה ההילה הזאת מעל רפואת הרמב״ם. ואני קודם כל שואל, אם יש בכלל רפואת הרמב״ם, כמו שראיתם, אני שמתי את זה במרכאות, רפואת הרמב״ם ייחודה ומאפייניה, ואני חייב לומר לכם שקיבלתי כבר טלפון, כי אני ידוע בדעות הנחרצות שלי בעניין, ומישהי אמרה לי, ניצחתי, כי אתה תמיד אמרת שאין דבר כזה, ובכנס באשדוד אתה מתכוון לתת את ייחודה ומאפייניה. ואני אמרתי לה, וזו הלשון, אמרתי לה, הכותרת היא בסך הכל משהו כדי למשוך אנשים רפי שכל כמור, כדי למשוך אותם אל הדבש. אבל עכשיו יבוא המפץ הגדול. זאת אומרת, השאלה אם בכלל יש דבר כזה, אם בכלל נכון לשייך רפואה לדעת כלשהי,
וכל שכן ליהדות. השאלה היא בכלל, אם הרמב״ם בכלל צייר באיזשהו מקום שיש איזשהו ייחוד לרפואה שלו, לבשורה שלו הוא מביא בתחום הרפואה, והרמב״ם ידע לעשות את זה כשהוא רצה. כשהרמב״ם רצה הוא אמר את זה חד וחלק. בחיבורים הרפואיים שלו הוא מדבר בדיוק על הייחוד. הוא מדבר על החדשנות שיש בדברים שלו. על זה שזו גם הסיבה שאנשים לא אהבו לקבל את דבריו. בגלל שהוא היה פורץ דרך הרבה פעמים. אולי אפילו פורץ גדר בעיניהם. אז אם הרמב״ם עצמו לא אמר שום מילה בעניין הזה, צריך לחשוב. הרמב״ם ידע להגיד את מה שהוא רוצה. אמנם בקיצור נמרץ, בתכליתיות, אבל לשונו הזהב היא שם דבר, תאמינו לי. עוד חומר למחשבה, דעו לכם, רבים וטובים עסקו במשנתו של הרמב״ם. פילוסופיה, הלכה, לוגיקה, מה שלא יהיה. כמעט אף אחד מגדולי החוקרים והעוסקים, כולל רבנים, לא התעסק עם הפן הרפואי שלו ולא במקרה. ולא במקרה. אני תלמידו של הרב קפח. ואני לא זוכר מעולם ששמעתי ממנו איזושהי אמירה בתחום הרפואה, כי מבחינתו הרפואה זה עוד ענף שהרמב"ם מתעסק בו, ואין לו שום נפקות מבחינתי, לא כאיש דתי ולא כמי שעוסק ברמב"ם. וזו באמת, באמת, באמת מלאכה שצריכה לימוד לעצמה. ולפעמים אני עומד נפעם מול מלומדים גדולים שמתהדרים בתארים אקדמיים שונים, שאפילו עוסקים בפרקטיקה של רפואה. אמנם יש להם תואר דוקטור למדיצינה, אבל זה עדיין לא, זה לא PhD, זה לא דוקטור, זה לא דוקטור לפילוסופיה. זה שיש לאנשים האלה תואר והם עוסקים פרקטיקה, בפרקטיקה של מדע הרפואה, לא עושה אותם מבינים גדולים במה שנקרא הרפואה של הרמב״ם, שהוא מונח בכלל מעובה. ולכן, אני כבר אומר לכם, אני אוכיח, כל מה שאני אומר עכשיו אני אוכיח, יש לי אסמכתאות, ואת האסמכתאות שלי אני מביא בדרך כלל, אני מבסס על חומרים שהרמב״ם מכיר, שהרמב״ם בעצמו שאב מהם. אז אחרי שהבנו שהתשובה אם יש תרופת הרמב״ם או לא, אני כמובן אומר לא באלף רבתי. אז ככה, אני מזמין כל אחד ואחד שטוען שיש דבר כזה, שיביא את הטיעון שלו ואני אפריך אותו. אם אנשים טוענים שיש איזו גזיקה, בין, שהרמב״ם כביכול גילה אותה, בין הנפש לגוף, בבקשה. הרמב״ם לא היה ראשון, גלנוס היה לפניו. גלנוס שחי כ-800 שנה, לא, 1204 הוא נפטר. כמעט 1,000 שנה בין גלנוס להרמב״ם, הרמב״ם בסך הכל משקף את מה שגלנוס כתב. והרמב״ם מכיר את גלנוס מצוין, כמו שראיתם. מי שאומר שיש דבר כזה רפואה של הרמב״ם, ומתיימר לדבר בשמה, הוא בסך הכל, יש בעיה, הוא פשוט לא מכיר את הרפואה הערבית של ימי הביניים, הרפואה שממנה הרמב״ם צמח. ובייחוד את זו הספרות הרפואית הערבית המוסלמית, שהיא, הרמב״ם הוא בסך הכל אחד מתוך כמות האדירה של אנשים שכתבו ופעלו במרחב שלנו, ותרם גם הוא את חלקו בתחום הזה. יתרע מזלנו, והוא באמת נחשב מגדולי המלומדים של היהודים. זה עדיין לא עושה אותו סופר רופא. הוא היה רופא מצוין. והאמת היא שיש מקורות שמתארים אותו כאוחד זמני. זאת אומרת, מספר אחד בתקופה שלו, וזה עדיין לא אומר שהוא היה הטוב ביותר. נתן לכם דוגמה. נאמר פה אחד המיתוסים שהוא היה הרופא של סלאח א-דין. למה? יש לזה חשיבות. כי סלאח א-דין בזמנו הוא אייקון מאוד מאוד חשוב באסלאם, משחרר האסלאם, מידי הנצרות וכו', ומסתבר שהייתה לו חיבה מיוחדת לרפואה ולמדעים, ותמיד שרוצים להתהדר במשהו, אומרים היה קרוב לסלאח א-דין. אנחנו יודעים על סלאח א-דין הרבה דברים. היו לו 21 רופאים במהלך חייו, 8 מוסלמים, 8 יהודים, 5 נוצרים. כנראה שגם הרמב״ם באיזשהו שלב עבר איפשהו באזור של סלאח א-דין, אנחנו לא יודעים אם הוא ריפא אותו ומתי. מה שכן, אנחנו גם יודעים שאנשים האלה קיבלו משכורות ממנו. הרמב״ם מזוהה עם משפחתו של אל-אפדל עלי, בנו של סלאח א-דין. יש לו כמה חיבורים שהוא מקדיש לו, הוא אפילו קורא לספר הסמים, הוא קורא לו אל-ריסאלה אל-אפדליה. זאת אומרת, האיגרת שמוקדשת לאל-אפדל, דבר שמאוד מקובל בימיהם, להקדיש איגרת לשליט. זאת אומרת שגם המיתוס הזה שהרמב״ם כביכול באמת היה מקורב לסלאח,
גם זה אין לה על מה שתסמוך. עכשיו, אני טוען שוב שהסיבה היחידה למה שקורה היום, שאינפלציה של אנשים שעוסקים ברפואת הרמב״ם בלי הכשרה מתאימה, ולפעמים מפריחים כל מיני תובנות שבאמת לפעמים עשויות להישמע ואפילו עשויות להיות מסוכנות, זה פשוט, הסיבה היא פשוטה מאוד. הסיבה היא לדעתי, וכך אני מעריך, שכל מי שעוסק בתחום הזה חסר את הכלי העיקרי כדי לחקור את הרפואה של הרמב״ם, והכלי הוא כמובן ידיעת הלשון הערבית. עכשיו, אני מוכן להתערב איתכם שכמעט כל אדם שתחפשו היום עם הטייטל בגוגל רפואת הרמב״ם, שאנשים כותבים ספרים ואנשים מכנים את הספר שלהם התנ״ך של רפואת הרמב״ם, ואנשים לא יודעים לקרוא ספרות ערבית, לא יכולים לקרוא. ריבונו של עולם, איך אתה יכול לקבוע שהוא היה הכי הכי הכי, אם אתה לא מסוגל להשוות אותו למישהו, למי תשווה אותו אם אתה לא יודע ערבית? לא תרגמו כלום. הרמב״ם כתב את כל החיבורים שלו הרפואיים בערבית. חלקם תורגמו ברמות שונות, כבר בימי הביניים, התרגום לא תמיד משובח. אבל מה לעשות, התרגום הזה גם נכתב כולו באותיות עבריות ולא בערבית יהודית, כפי ש... רבים מחיבוריו התורניים נכתבו, ולכן זה מחסום עצום. ולמה הדבר דומה מבחינתי? זה לבן אדם שעומד בדלת ומסתכל בעד החריר ורואה את הרמב״ם משם. תפתח את הדלת, אילו הייתה לך ידיעת הערבית, היית פותח את הדלת והיית יכול לראות את כל החברים של הרמב״ם, את המקורות שקדמו לו, ואז יכולת להשוות. וזה מאוד מאוד, מאוד, מאוד חשוב. אנשים רציניים שמתיימרים, שמכירים את ה... את העשייה המדעית, איך יכולים לגשת בכלל שאין לך את הכלי הראשוני, את הערבית? הערבית שבה פעל הרמב״ם, הרמב״ם פעל בתרבות הזו, הרמב״ם נחשב חלק ממנה, ואני חושב שאנחנו חוטאים לאמת שהיום, אתם לא מכירים, צריך להכיר את הפן ההפוך, מה המוסלמים חושבים, מאז ועד היום, איך הם רואים את הרמב״ם? ואני אגיד לכם משהו, הם רואים בו פילוסוף מוסלמי בכלל. הם רואים בו רופא שפעל בחברה ובתרבות המוסלמית. הרמב״ם עצמו לא הזכיר מעולם את הרפואה שלו שיש בה משהו יוצא דופן, ובכל הזדמנות אפשרית הוא מצטט את המקורות שמהם הוא שאב, הוא לא מתבייש. הוא גם לא ייעד מעולם את הספרים הרפואיים שלו לתלמידים יהודים. הוא ייעד אותו בכלל לאנשים שלומדים רפואה, לרופאים, ולכן אין שום מקום, וגם לא מצינו, בשום חיבור רפואי אגב, ואני עברתי על עשרות כאלה, בין אם אתה נוצרי או מוסלמי או יהודי, אין שום סממן דתי בספרות רפואית. ממש כמו שבספרי מכונאות וספרי חשמל, לא שייך בכלל לעניין הדתי, כנ"ל גם לגבי רפואה. אז העניין הזה קודם כל צריך לרדת מהפרק, העניין הזה של רפואה של הרמב״ם, וטוב שעשינו את זה. עכשיו, כמה מילים לגבי ה... עוד דבר שמאוד מאוד חשוב לי שמפריע, גם ברמה המתודית, אנשים עושים דברים שהם לא נכונים לעשות אותם. איך אפשר לבוא ולגזור ולבוא ולבחון השפעה של רפואה עתיקה ולבחון אותה בכלים מודרניים? זה בכלל דברים שהם קווים מקבילים. תכף תבינו, אני אסביר לכם על מה מתבססת הרפואה הקדומה, לא הרמב״ם, הרפואה הקדומה. ואתם תבינו בכלל מה היו, איך תפסו בימי הביניים, אפילו בתקופות העתיקות למעשה, איך תפסו את החולי, את הסיבה לחולי, ולכן איך גם מרפאים אותו, איך מתייחסים אליו. זה בכלל לא דומה למה שהרפואה המודרנית מכירה. זה שהרמב״ם הזכיר את הרימונים ואת החצילים ואת הלימונים, והיום הרפואה יודעת שזה מועיל לבריאות, ממש מעניין. השאלה מאיזה סיבה בימי הביניים חשבו שהלימון והחציל, או הדגים האלה שהוא אמר, היום כבר יודעים, היום כבר יודעים. זה בכלל שתי רפואות שונות. איך אפשר לשפוט בכלל רפואה עתיקה בכלים מודרניים? זה לא שייך בכלל. לצערי, אני אומר את הדברים באמת מן הרמת ליבי, אבל תבינו שזה באמת דברים נעשים מתוך, אני לא יודע אם מתוך תום לב, אבל לפעמים זה דברים שנעשים מתוך בורות או מאי הכרת המטריה. ואתם יודעים מה? אני פוגש אנשים שלפעמים עושים שימוש בספרים שמוצאים על ידי אנשים כאלה, וזה לא נעים. אנחנו אנשי אקדמיה שעושים בתחום הזה, עוסקים בתחום הזה רבות, לא מתיימרים לעסוק בזה, ואנחנו תמיד, גם כשאנחנו מפרסמים מאמר שיש בו איזה משהו נפיץ, שיש בו מתכונים, שיש בו תרופות, אנחנו אומרים, רבותיי, השימוש בתרופות האלה אסור,
אסור. אנחנו מבקשים ומזהירים לא להשתמש בידיעות האלה, כי זה ידיעות שהן לא רלוונטיות מבחינתנו כיום. וזה מאוד מסוכן. אגב, רופאים בעת הקדומה, הרבה פעמים הצפינו דברים, הצפינו תרופות והצפינו חומרים, והצפינו טכניקות כדי שחס וחלילה לא ייפלו לידיים של בורים ועמי ארצות, כמו שהרמב"ם מזכיר אותם, השכלים. כפי שראו השכלים את הרופאים, יש דוגמה מאוד מאוד ידועה, שראו שהיו משקים את החולים בחומרים רעילים, ולא ידעו איך לנטרל את זה. אגב, גם המשלים הרפואיים שהרמב"ם ממי בחיבורים שלו, כולם עתיקים, כולם קדומים, היפוקרטס, גלינוס ודומיהם. אז זה שהרמב"ם לא מביא את הרפרנס, זה לא אומר שזה לא קדום. עכשיו, לצורך המחשת הדברים שלי, אני רוצה להראות לכם באמת על מה נשענת הרפואה של הרמב"ם, מה שנקרא, ואני רוצה להביא לכם את התיאוריה העתיקה שעליה שנזכרה מקודם, התיאוריה של המרות או התיאוריה של הלחויות, ואני רוצה שתבינו איך בדיוק עבד העניין הזה. מה הייתה החשיבה, מה הרציונל של אותם הרופאים? אז ככה, הכל מתחיל אצל הרופאים הקדומים ביוון העתיקה. מדברים תמיד על היפוקרטס, הוא היה גדול הרופאים כנראה באותה, במאה הרביעית ככה, לפני הספירה. ומסתבר שאתם יודעים, היוונים הקדמונים נהגו להתבונן בעולם, זה דרכם של אנשים חושבים, של פילוסופים, ולנסות להבין כל מיני דברים שמתרחשים בטבע. אחד הדברים המעניינים שהם הבינו, כשהתבוננו באנשים חולים, הבינו שיש איזשהו, שהסיבה של החולי של האדם, זאת אומרת, שראו כל אימת שגוף האדם חולה, שמו לב שהגוף שלו מפריש איזשהו נוזל. איזה נוזל? יכול להיות אם זה נזלת ואם זה דם ואם זה שתן ואם זה דמעות. זאת אומרת, הבינו שהגוף יוצא מהאיזון שלו, ולכן הוא מפריש מתוכו את הנוזלים הרעים כביכול. ולכן המפתח להחזרת הבריאות לגוף החולה היא להחזיר את הנוזלים שהיו בגוף מלכתחילה לאיזון שלהם. זה פחות או יותר ככה בגדול. וזאת אומרת, העניין הוא שהגוף בעצמו אמור לרפא את עצמו, ולכן הוא מפריש בכוחות עצמו עד כמה שהוא יכול את מה שגורם לו נזק. ואנחנו, או הרופא, אמור לעזור לו בעניין, אמור לעזור לטבע לרפא את עצמו. ולצורך העניין הם בנו תיאוריה מאוד מאוד מעניינת ומאוד מאוד יפה. הם טענו שהגוף של האדם מתחלק לארבעה סוגים שונים של נוזלים, או מרות בלשונם, המרה האדומה, המרה הצהובה, הלבנה והשחורה. כן, מרה שחורה זה מונח שבאמת כולכם מכירים. תכף עוד מעט נראה איך זה עובד. וזאת אומרת, מקור המחלה בדרך כלל הוא ההשתנות של הנוזלים האלה, של מרכיבי גוף האדם, של הלחות האלה. זה למעשה המביע את הפרת האיזון של הנוזלים בגוף, ולכן צריך לטפל בעניין הזה. המהלך המחלה משתנה כל הזמן, ובהשפעת תנאים חיצוניים שונים, אם זה גיאוגרפיה, חם או קר, לח או מה שלא יהיה, אם זה אקלים, אם זה גיאוגרפיה, אם זה דיאטה, כלומר סוג מה שאתה אוכל, אורח החיים שלך, כל זה משפיע גם על התקדמות המחלה אצלך בגוף. עכשיו, לגבי התיאוריות האלה, התיאוריות האלה היא תיאוריה מאוד מאוד יפה. היא תיאוריה שעניינה ארבע, תזכרו את המספר הזה, והיא למעשה תואמת להפליא את ההשקפה של הקדמונים בעניין של ארבע היסודות, כן? אם זה אדמה, אוויר, אש ומים. יש לה כמובן קשר בל ינותק מעונות השנה, ארבע עונות השנה. כל חומר וחומר תואר או התאפיין בארבע תכונות עיקריות, וככה תיארו אותו, חם או קר, לח או יבש. ואגב, גם את כל חומר, באמת, כל חומר בטבע סווג, חם או קר, לח או יבש, ואת המידות או את הדרגות של היובש או החום או הקור או הלחות מדדו בדרגות 1 עד 4. זאת אומרת, המספר 4 מאוד משמעותי בתיאוריה שלהם, וזה מאוד מאוד יפה לראות את זה. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך בדיוק זה נראה. כמובן, מה שרציתי להראות לכם, שכמובן כבר בהלכות יסודי התורה, משנה תורה לרמב״ם,
חלק הראשון ממש, איך שבא לנו, פרק ד', שימו לב, הרמב״ם בחיבור ההלכתי שלו, מה אנחנו מוצאים שם, שם אני לא יודע, מי שקרא את זה בלי איזו ידיעה מקדימה, לא יודע עד כמה הוא באמת הבין מה שקורה פה, אבל זה למעשה, זה למעשה ההשתקפות של התיאוריה של היוונים הקדמונים, אצלו במשנה תורה, והוא מביא את זה בלי שום חשש, שימו לב, ככה הוא אומר, ארבעה גופים האלו שהן אש ורוח ומים וארץ, הם יסודות כל הנבראים למטה מן הרקיע, כלומר ברור על הארץ, וכל שיהיה מאדם ובהמה, מה זה כמובן השפעה ערבית, כלומר, וכל מה שיהיה, אדם, בהמה, עוף, רמס ודג וצמח ומתכת ואבנים טובות ומרגליות, שאר אבני בניין והרים וגושי עפר, הכל, הכל גולמו, כלומר הגוף שלו הוא בנוי מארבעה יסודות האלה. מה שאומר כמובן שאחרי שאותו בן אדם, כמו שאמרנו, כמו שאמר אותו מלומד, כל הווה נפסד, או בלשונו של הרמב״ם, הרמב״ם, פילוסופים הערבים, כול כאין פסד בלשונו, אז ברגע שהכל נגמר, כל חומר יש את תאריך התפוגה שלו, כמובן שהכל חוזר אל ארבעת היסוד, הכל מתפרק חזרה, הנוזלים מתייבשים, ובסופו של דבר ידוע. ומאוד מאוד יפה, אפשר לראות את זה מאוד מאוד השפעה, מאוד יפה של זה, יש תרגום של רבנו סעדיה גאון לקהלת, או שיש ביחסים אותו לקהלת, ואחד הדברים היפים שהוא בסוף, אתם יודעים, בפרק האחרון של קהלת, מדובר על סופו של אדם, וכתוב כך, וישוב העפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. ויפה איך רס"ג שם בתרגום שלו אומר, הוא לא אומר וישוב העפר, הוא לא אומר, היסוד העפרי שבאדם ישוב אל האדמה, כן, הבנתם? מאוד יפה, השפעה יפהפייה של התיאוריה הזאת, גם על רבנו סעדיה גאון שקדם לרמב״ם ב-150 שנה לערך, יותר, סליחה. בואו נמשיך, טבע האש חם יבש, כמו שאמרתי, כן? והוא קל מכולם, והרוח חם לח, והמים קרים לחים, והארץ יבשה קרה. אמרתי לכם, תמיד מתארים בשתי תכונות, והיא כבדה מכולם, המים קל ממנה, נדלג על זה. מפני שהם יסודות לכל הגופים שתחת הרקיע, יימצא כל גוף וגוף, אדם, בהמה, חיה, עוף, דג, צמח, מתכת, אבן, גולמו, כלומר גופו, מחובר. גם ההגדרה של גולמו, לא ניכנס עכשיו לזה, יש לזה דיון, מה זה בדיוק. מחובר באש, רוח, מים, עפר, ארבעתן יתערבו ביחד, ישתנה כל אחד ואחד מהם בעת העירוב, עד שימצא המחובר מארבעתן, אינו דומה לאחד מהם כשהוא לבדו. במילים אחרות, טבעו של האדם נגזר מהמזיגה, מהעירוב של הנוזלים האלה בגוף, לכן גם בימי הביניים כונה טבעו של האדם מזג, בדיוק בשל אותו עניין. וכל גוף וגוף המחובר מארבעתם יימצא בו קור וחום, ליח ויובש וכולי. טוב, אנחנו נדלג על זה. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הטבלה שהיא למעשה מסכמת יפה מאוד את את התיאוריה כולה. שימו לב, יש לכם בצד את סוג הלכה, כלומר את סוג המרה, יש מרה אדומה שהיא כמובן האדם הוא זה שמסמל אותה, מרה לבנה זה הפלגמה או בלרם בערבית, המרה הצהובה וכמובן המרה השחורה. שימו לב מה זה אומר, ארבעה כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אני באמת חסכתי מכם את העניין הזה מפני יש דרך לזהות מהו המזגו של כל אחד, כי יש תכונות אופייניות. הסנגוויני משתייך למרה האדומה, הפלגמטי למי שיש לו את המרה הלבנה, הפלגמה. יש את הקולרי וכמובן המלנכולי, העצום והידוע כשירו של ארקדי. עכשיו, יש מאפיינים, תשימו לב, מה מאפיין את האופי של האנשים האלה? האדום כמובן הוא אמיץ, מלא חיים, תקווה, אוהב. הפלגמטי הוא בלתי רגוע, אמוציונלי, מראה צהובה נוח לכעוז, רע מזג, והאחרון כמובן דיכאוני חסר שינה מוטרד. מצב רוח אפשר לראות, האיכויות, זה מה שדיברנו, מה מתאר כל אחד מהמראות האלה, חם ולח, קר ולח, ויש לזה נפקמינה ברפואה, כי בן אדם שטבעו חם או לח, כמובן, כדי לאזן את גופו, צריך לתת לו תרופות מנוגדות לטבע שלו. אם טבעו חם ולח, צריך לתת לו קר ויבש. יפה. האיבר המשפיע על כל אחת מה
מההליכות האלה הדם כמובן מתהווה בכבד והמרה הלבנה במוח, יש כאלה שטוענים בריאות, וכמובן המרה הצהובה בכיס המרה והמרה השחורה בתחול. היסודות כבר אמרנו, כנגד כל מרה יש יסוד ויש לזה חשיבות, כי מבחינתם, אתם יודעים, כביכול המזג מושפע מהעונה בשנה שמשפיעה עליו. כמובן, אז אמרנו, המלא החיים הוא כמובן האביבי, האדם, הסנגוויני, הפלגמטי מושפע מהחורף, זה בהחלט ברור, כולנו בחורף קצת זה, המרה הצהובה היא הקיץ, והמרה השחורה זה הסתיו, הדמדומים והדכדוכים וכו'. עכשיו, יש חלוקה מאוד מאוד יפה, אני מצטער שלא תרגמתי אותה, אבל רציתי רק שתראו איך זה בנוי. יש פה את מבחר התכונות שמאפיינות את כל אחד ואחד מבעלי המזגים. הפלגמטי, יש את התכונות האלה עכשיו, חבל לי על הזמן, כי אני רוצה להגיע ליישום במה שקשור לרמב״ם. ותבינו, זו התיאוריה שהרמב״ם עבד לפיה. אין בו שום קשר ליהדות. אוקיי. אין שום קשר ליהדות, שום דבר. תיאוריה יפהפיה ותו לא. עם הזמן, זה אחד הדברים המעניינים, כיוון שהזכרנו את עונות השנה, ברבות השנים הוסיפו לזה את הממד האסטרולוגי, ואתם יכולים לראות, כיוון שתלו את זה, או אמר לי שאמר שיש עניין של עונות השנה, הכניסו לפה גם את העניין המיסטי, החביב עליך. אז זאת אומרת, דבר שהוא כביכול התחיל בצורה רציונלית, הפך להיות, קיבל את העניינים המיסטיים, ואני לא מזלזל בעניין הזה, אני חייב לומר לכם משהו, ויש עדיין אוכלוסיות שמנסות לעבוד בשיטה הזאת, מנסות. ביום מן הימים מישהו סיפר לי שהגיע מעולי תימן החדשים, הגיע בחור מאוד מבוגר, שהוא נוסע לתימן כשהוא מרפא, הוא מפחד שיראו בגלל בעיות מס, אתם יודעים, באים אליו אנשים, וטוענים שיש לו כתבים עתיקים, כתבי רפואה עתיקים. הלך אליו חברי הטוב, מורי ורבי, פרופסור זוהר עמר, שהוא באמת המומחה. הגדול ביותר לרפואה עתיקה ולעצבי מרפא, תרשמו את השם הזה, תכניסו אותו לגוגל ותבדקו, פרופסור זוהר עמר, תרשמו את השם הזה, אנשים כאלה צריך, מהם צריך ללמוד, כי הוא באמת, באמת, כל חייו עושה פה העניין הזה, הוא נשלח אליו כדי לראות, זאת אומרת, איך זה עובד בפועל. וכשאותו סכן קלט, כשהבן אדם מבין עניין, הוא נסגר, השתבלל. למה? כי בתימן יש חשיבות למקצוע שלך, אתה לא רוצה שהיירים שלך יראה שלא יגנבו לך את המקצוע. זה המנטליות בתימן, עד היום כנראה. ומה שקורה הוא, שהוא חזר בבושת פנים ואמר לי, תשמע, לא באמת ירדתי, לא הצלחתי לרדת את העומקם של דברים, לא עמדתי על טיבו של האיש, לא יודע מה באמת הוא, איך הוא מרפא. רציתי להציץ, הוא ראה שאני מבין ערבית, אז הוא נסגר. אמרתי לו, אל תדאג, יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. ביום מן הימים, חבר טוב שלי מבני ברק, אומר לי שיש מישהו שרוצה, חברותא שלו, חצי תימני, חצי גור, רוצה חבר מאוד טוב של המורי. הוא אמא שלו תימניה, חרדי אשכנזי הזה, והמורי מאוד התחבב עליו, והוא עושה איתו ימים ולילות, והוא הצליח להוציא ממנו את כל כתבי היד, והוא מתחנן שמישהו יתרגם אותו בעבורם. ולזה בדיוק חיכיתי. ואז אני מגיע, אני מסתכל, אבל אני מתחיל לצחוק בצורה שהיא לא, הוא אומר לי, למה אתה צוחק? אמרתי לו, זה מה שראיתי. זה מה שאסטרולוגיה. זאת אומרת, אומר לך, תשמעו, מי שמעמד בזאת קשה, המחלות האופיוניות הן א', ב', ג', ד', חומרי המרפא הם בערך 3-4, וזהו. אז שבו בנפשכם לאן הידרדרה הרפואה הזו שהייתה פעם באמת, באמת. חשבנו אולי היא נשארה בתימן, אולי יש לה איזה משהו, שום דבר, לא מיני ולא מקצתן. ולכן חבל מאוד שזה לא נשתמר. מה זהו, נגמר, רגע? איזה שנה הגדולה הזו? כן, כנראה שנגמר. בכל אופן, אני רוצה להמשיך לעניין שלנו עם הרמב"ם, כי זה הרבה יותר חשוב. כמה יש לי עוד בדקות? כמה? לא נכון. טוב, אין בעיה, בסדר גמור. אז היה לי את שסודי התורה, לא קראנו את זה. אוקיי, אחרי שהבנו את עיקרון הלכות, שלפיו עובדת התפיסה של הרמב"ם ברפואה, אתם יכולים להבין לבד
שבסופו של דבר הרמב״ם לא חידש ולא המציא ושום דבר לא... וזה לא גורע כהוא זה מגדולתו של הרמב״ם, כי הרמב״ם עובד בשיטה הזאת, הוא משקף את מה שהיה מקובל בימיו וזה בסדר גמור. אלא מאי? השיטה הזו לאחר ירידת קרנו של האסלאם בערך במאות אחר כיבוש בגדד ב-1258, המרכז הידע הנודד מגיע כבר באזור קורדובה, התמקדו להם חשובי הרופאים, והרמב"ם כמובן שייך לאסכולה הזאת. לא נדבר עכשיו בכלל על חשיבותם ויתרונם של רופאי ספרד, כי זו הרצאה לעצמה, הרצאה מרתקת. רופאי ספרד בגדול הם הרופאים הכי טובים באימפריה המוסלמית, והיה להם שם, ולכן השליטים מאוד מאוד רצו את קרבתם, שילמו במיטב כספם. אלא מה הבעיה? השיטה הזו של הרמב"ם של הלכות פעלה או עבדה עד בערך עד המאה ה-17-18. איזה אירוע היסטורי התחולל אז? המצאת המיקרוסקופ. אז באמת המיקרוסקופ הביא באמת לגילוי הסיבה האמיתית של החולי. סוף סוף רואים חיידקים, נגיפים בעין, מה שאי אפשר לראות בעין בלתי מזוינת. ואז פתאום מתגלה, הוא כותב את הספרים שלו, מה שלא יהיה, זה לשונו הזהב, בצורה מסודרת, קצרה, תמציתית, תכליתית ולוגית, כדי שניתן יהיה לזכור אותם על פה. ככה זה בספרות הרפואית שלו ובמשנה תורה ובספר המצוות. ואפילו הוא אומר את זה לגבי פרקי משה, ספר הסמים ודאי, כי אומר מישהו שתה רעל, אתה לא תתחיל עכשיו לדפדף, למצוא את המקום הרלוונטי, אתה צריך לדעת אותו על פה. המגמה הזאת של לדעת על פה כנראה, זה השפעה של הרמב״ם והספרות של המואחדון, אלה שכבשו, אתם רואים את אנדלוס, ובהמשך גם את פס, כנראה שזו השפעה שלו. וזה כל העניין, הרמב״ם היה מאוד פרקטי, היה מאוד מאוד ישיר, ולכן אני סמוך ובטוח, איך אני אקרא את זה? נאמר ככה, החשיבות שלו, המחויבות שלו למדע הרפואה ולחיי האדם היא כל כך גדולה, שכמובן בעקבות גדולי הרופאים אי אפשר לשחק עם חיי אדם, חייבים ללמוד אותה, זו אומנות שחייבת לימוד, ולא סתם לימוד, הייתה מחלוקת גדולה בימי הביניים עם בכלל הרפואה או בכלל מדע. הכלל אומר ככה, יש ספרי רפואה שפותחים, הטיב, עילם ועמל, הרפואה היא פרקטיקה ותיאורטי, מדע תיאורטי, זאת אומרת, זה לא מדע רגיל שאתה קורא אותו וזהו, אלא יש לו היבטים מאוד מאוד חשובים, הפרקטיקה היא העיקר שלו, ולכן אסור להקל בו ראש, ואני אומר את זה כי כבר בימי הביניים, כבר בימי היוונים כנראה, אבל בימי הביניים ביתר שאת ראו את מעמדם של הרופאים, את הכסף ואת הכבוד שרחשו להם, וזה פיתה הרבה אנשים. וזה באמת, אני אומר ככה, זה באמת, מי שחושב, אני אסכם את זה ככה, בדברים האלה שאני אומר, יש מסר לאותם מרפאים או אנשים שחושבים להתרפא בכתבי הרפואה של הרמב״ם, שחושבים שהם תורה מסיני, כאילו בעלי ערך רפואי שרלוונטי לימינו. חלק משנתו של הרמב"ם תקפה גם היום, אין ספק, אבל מסיבות אחרות. אמרתי לכם, התיאוריה היא שונה לגמרי, ואין ספק שאילו הרמב"ם היה חי היום, הוא היה רץ להתרפא במכוני הרפואה הכי יקרים והכי חדשים, ומפני שהוא תמיד, תמיד, תמיד היה אמון על המחקר החדיש ביותר. ולכן אין חשוב ספק שהרב אבינו חי בימינו אנו, לא היה אפילו מתעסק עם כל החומרים שכתב, הוא היה אומר לך בגילוי לב, שזה כבר לא תקף, זה לא רלוונטי, ומי שעושה את זה, לעשה את זה על אחריותו, וכנראה שמגיע לו. אם ינזק בזה כנראה שמגיע לו. המיתוס על המושג לפועת הרמב״ם, ונעבור אחרון חביב לבעלי